אז ברוכים הבאים וברוכות הבאות למושב. בואו נראה שאני אגיד את זה נכון. הנה, היררכיה בין הנורמלי והאב נורמלי. יש לנו שלוש דוברות, ואנחנו נשמח שכל מי שירצה לשאול שאלה, ישאל את זה, יכתוב את זה בצ'אט, ואחר כך אנחנו ננסה להגיע לכמה שיותר שאלות שיהיו שם. ואני אומרת, בואו פשוט נתחיל. אני אודיע לכם לדוברות שתי דקות, שלוש דקות לפני הסיום בצ'אט, כדי שתהיו ביד על הזמנים. אז אני אתחיל, אנחנו מתחילות עם יפעת, דוקטורנטית במחלקה למחשבת ישראל באוניברסיטת בר אילן, מתרגלת במרכז אתגר, מרכז תמיכה לסטודנטים עם מוגבלות במכללת דוד ילין. בבקשה. תודה רבה מריאלה. טוב, ממש שמחה ומתרגשת להיות פה, שלום לכולם. השם שנתתי להרצאה שלי הוא בין הנורמה כמושג סטטיסטי לעבר האתיקה של הנורמה. ובעצם כבר בתוך השם של ההרצאה הזאת מקופלת איזושהי הבחנה בין איך שאנחנו מבינים נורמה במישור המתמטי והסטטיסטי, ואיך שאנחנו מבינים נורמה בהקשר החברתי והמוסרי. שבעצם אחד הדברים שאני אדבר עליו זה איך המובן המתמטי של הנורמה זלג לתוך התחום החברתי, ומה זה עשה לנו כחברה, ובעצם גם מה זה עשה אל היחס כלפי מי שנחשב לאבנורמלי או לא נורמלי. כי בעצם בסופו של דבר נוצרה איזושהי הבנה של נורמה שהיא אולי נכונה בהקשר מתמטי, אבל היא בעצם מאוד שגויה מבחינה אתית. בהקשר הזה אני רוצה להזכיר את אדמונד דוסרל, אבי הפנומנולוגיה, שלימד אותנו שהמדעים המדויקים ומדעי הטבע מצד אחד ומדעי החברה מצד שני, בעצם עוסקים בשני אובייקטים שונים לחלוטין. המדעים המדויקים באובייקט פיזיקלי ואובייקט מתמטי, ומדעי החברה עוסקים באובייקט אנושי, באדם. ולכן בעצם אוסרל אומר, אי אפשר לקחת מתודה מן המדעים המדויקים ולהשתמש בה במדעי החברה, זה יוצר שיבוש מוסרי. אז זה היה, ככה הייתי חייבת להכניס את אוסרל, כי אי אפשר בלי אוסרל. אז אני רוצה לדבר בדקות הקרובות על שאלה מסוימת שמעסיקה אותי, מעסיקה אותי גם כחוקרת של מוגבלות וגם כאדם עם מוגבלות וגם כבת משפחה לאנשים עם מוגבלות. ואני לא רוצה בהכרח להציע תשובה, אלא בעצם פשוט להעלות אותה לדיון. והשאלה היא כזו, בהנחה שיש קיום אנושי שהוא נורמלי וקיום אנושי שהוא אבנורמלי. האם מדובר בעצם לא רק בחוויות שונות, חוויות קיום שונות, אלא בעצם בשני סטים שונים של ערכים. שמכילים ערכים שונים ואפילו מנוגדים. עכשיו, למה הכוונה בעצם בסטים של ערכים? אז אני עוקבת אחרי איזושהי תפיסה שאומרת שיש ערכים מסוימים שתמונים בנורמליות, ויש ערכים אחרים שתמונים באבנורמליות. לדוגמה, נורמליות הרבה פעמים מתאפיינת בערכים מסוימים כמו מהירות, כמו תפקוד מלא, כמו תפוקה, כמו סדר, כמו אסתטיקה. אבנורמליות מתאפיינת בערכים אחרים ולעיתים אפילו מנוגדים. היא הרבה פעמים בעלת צורה של איטיות, תפקוד חלקי או סלקטיבי, בלגן, אי סדר, אסתטיקה שאולי נחשבת לא אסתטית בעולם הנורמטיבי. עכשיו יהיה מי שיגיד שבעולם אידיאלי ונגיש לחלוטין, אדם עם נכות הוא לא בהכרח יהיה איטי או תפקודי חלקית. אבל על פי התפיסה שאני בעצם מציגה עכשיו, שמייחסת ערכים שונים לסוגי קיום שונים, יש בסופו של דבר ערכים או מאפיינים שהם אינרנטיים לנכות, והם לא השתנו או לא השתנו לחלוטין בעקבות הנגשה. אדם שחי לדוגמה עם שיתוק של הגפיים, גם אם יהיו רמפות בכל מקום ומעליות, ימשיך להיות איטי יחסית לאדם ללא שיתוק. הוא יהיה פחות איטי, כן? ולכן זאת לא אמירה כנגד כמובן הפרויקט של ההנגשה שאנחנו רואים, אבל האיטיות בעצם תמשיך ללוות את הקיום שלו גם אם באיזשהו אופן מופחת, כי איטיות היא מאפיין אינרנטי של נכות.
עכשיו, אבל כדי בכלל להתחיל לחשוב על ההבחנה הזאת בין נורמליות ואבנורמליות וסטים שונים של ערכים, צריך להגיד קודם איזה מילה על המובן ההיסטורי של הנורמה. נורמה היא למעשה מושג שהמקור שלו הוא בעולם הסטטיסטיקה, והשתמשו בה כאשר תיארו את ההתפלגות של תופעה מסוימת בקרב אוכלוסייה מסוימת. נניח, לדוגמה, בקרב אוכלוסיית אנשים עם מוגבלות נפשית, כמה אנשים בעלי תואר דוקטור ישנם? לרוב אנחנו נמצא שמדובר במיעוט. את ההתפלגות של התופעה מבטאים בסטטיסטיקה באמצעות עקומת פעמון, כאשר בדרך כלל מרבית האוכלוסייה נמצאת בעצם במרכז העקומה, והמיעוט נמצא בשוליים. אז נניח בדוגמה של הדוקטורים עם המוגבלות הנפשית, בגלל שהם המיעוט מבין כלל הדוקטורים, אנחנו בדרך כלל נמצא אותם, כאן אנחנו נמצא אותם בעצם בשוליים של העקומה. כלומר, הנורמה בעצם מציינת את זה שכשאנחנו באים לבדוק התפלגות, אנחנו מוצאים את רוב המקרים במרכז הזה של העקומה. חוקר מוגבלות בשם לנר דייביס מתאר את המשמעות של הנורמה בהקשר החברתי. הוא מדבר על ההתפתחות של המושג של האדם הממוצע או האדם הנורמלי. האדם הנורמלי הוא בעצם האדם שמתנהג ומתפקד כמו רוב האוכלוסייה שנופלת במרכז העקומה. החידוש של דייביס זה שהוא טוען שהמושג של הנורמה בעצם החליף את המושג של האידיאלי שקדם לו. בניגוד למושג של האידיאלי, שסימן את מה שבלתי אפשרי, בלתי אפשרי להגיע אליו, ולכן גם לא מצופה מאף אדם להגשים או להשיג, המושג של הנורמה מציין דווקא את מה שכן אפשר להגיע אליו, וגם את מה שכל אחד ואחת חייבים להגיע אליו. הוא מדגיש שברגע שבעצם התחילו לדבר על הנורמה בתור משהו שכל אחד צריך להשיג, אז למעשה יצרו דלגיטימציה של השוליים, של האבנורמלי. שם התחיל איזה ניסיון באמת להעלים את האבנורמלי. עכשיו צריך להגיד שברמת ההיגיון הדבר הזה הוא בעצם בלתי אפשרי, כי הנורמה והשוליים הם לא מתקיימים אחד בלי השני. כדי להגדיר נורמה אנחנו מגדירים אותה יחסית לשוליים כלשהם. אם אנחנו מנסים להעלים את השוליים, אז אנחנו באופן אוטומטי מעלימים את הנורמה. להפך, דייביס אפילו אומר שלנורמלי אמור להיות איזשהו אינטרס לשמור על האבנורמלי. עכשיו, בעצם בעשרות השנים האחרונות אנחנו עדים לתופעה הפוכה. כלומר, אם במאה ה-19 עד אמצע המאה ה-20 יש איזה ניסיון מפורש של הנורמה להעלים את האבנורמלי, כלומר זה משהו, זה משהו שהיה נכח גם לפני כן, אבל במאה ה-19 עד אמצע המאה ה-20 זה משהו שהוא בצורה מאוד מובהקת, אז החל משנות ה-60 של המאה ה-20 אפשר להתחיל לראות מגמה הפוכה. כאשר קבוצות של אנשים שנתפסים כאבנורמליים, כמו לדוגמה אנשים עם מוגבלות נפשית, מנסות בעצם להפוך את ההיררכיה הזאת על פיה, ולטעון שדווקא הקיום הנורמלי הוא פחות ערך או משובש, ואילו הקיום האבנורמלי הוא הקיום הראוי או הקיום הנכון. כן, הדוגמה מאוד מרכזית במגמה הזאת זה התנועה האנטי-פסיכיאטרית. עכשיו, כשאנחנו חושבים בעצם על ההיררכיה הזאת בין הנורמלי והאבנורמלי ועל הניסיון להפוך אותה, אז אפשר לזהות פה איזשהו דפוס. הנורמה מנסה להשליט את עצמה על האבנורמלי ולנסות למחוק בצורות כאלה ואחרות את הקיום שלו. האבנורמלי מתקומם ומצביע דווקא על הנורמה כמי שמשובשת ומעוותת ושצריך להעלות לגביה סימני שאלה. והדבר הזה, עצם הדפוס הזה, הוא של עצמו מעורר מחשבה, מעורר שאלה, האם ככה זה צריך להתנהל, האם הדפוס הזה כשלעצמו הוא לא בעייתי בעצם. בנקודה הזאת אני רוצה להתייחס טיפה לרעיון של פילוסוף יהודי צרפתי בשם עמנואל לוינס, שנוגע בדיוק בנושא הזה של הניסיון להעלים את האחר או לבטל את האחר. לוינס בעצם אומר שלאדם יש נטייה טבעית לנסות ולהשליט את העמדה שלו ואת העקרונות שלו על כל מה שסובב אותו, באופן כזה שבעצם כל מה שנמצא בעולם יהיה זה לא עצמו. במסגרת הנטייה הזאת הוא גם מנסה להעלים את מה ששונה ממנו. הביטוי הכי רדיקלי של הנטייה הזאת, אומר לוינס, זה הרצח. הרצח זה העלמה המוחלטת של האחר. אבל למעשה זה בא לידי ביטוי בהמון המון דרכים יומיומיות, בהמון במרכאות, רציחות קטנות או ניסיונות קטנים להעלים את האחר. אם אנחנו חושבים, חוזרים וחושבים דרך לוינס על הדפוס הזה של הנורמלי מנסה לבטל את האבנורמלי, האבנורמלי את הנורמלי,
אז אנחנו בעצם אולי מסתכלים על מצב שבו יש, בעצם בשני המקרים יש ניסיון להעלים את האחר. כן, בין אם ההיררכיה בנויה על נורמלי שולט, אב נורמלי מדוכה, בין אם על אב נורמלי שולט, נורמלי מדוכה. ואם אני חוזרת לשאלה שהצגתי בהתחלה, של האם קיום נורמלי וקיום אב נורמלי, זה בעצם שני סוגים של קיום עם שני סטים שונים של ערכים, עולה השאלה האם שני סוגי הקיום האלה יכולים ללמוד אחד מהשני, יכולים לכבד את סט הערכים של השני. האם קיום נורמלי יכול להכיר בערכים שבאים יחד עם נכות, כערכים שהם משמעותיים, שהם חיוניים לקיום האנושי, וגם להפך, האם קיום אבנורמלי יכול להכיר בערכים שבאים עם קיום תקני כערכים חיוניים ומשמעותיים? זאת שאלה שאני משאירה אותה פתוחה. אני כן רוצה לקראת סיום לדבר על דוגמה של איך ערכים שקשורים בקיום האבנורמלי יכולים לשמש את הקיום הנורמלי. אני רוצה להתייחס למה שבדרך כלל מכונה בתחום של בריאות הנפש, ידע מניסיון, אבל זה בעצם משהו שהוא, אפשר לראות אותה גם בתחומים אחרים ובהקשרים אחרים של מוגבלות וחולי, כלומר איזשהו ידע לגבי אופן ההתמודדות עם מחלה, שמועבר בעצם ידע שמועבר מחולה ותיק לחולה חדש. אפשר למצוא התייחסות לנושא הזה בין היתר אצל סוזן ונדל, חוקרת מוגבלות, שמדברת על דרכים שונות להבין את המחלה של העצמי ולהתנהל מול המחלה של העצמי. ונדל מדברת על אסטרטגיות של התמודדות עם כאב. לדוגמה היא כותבת ככה: אני גיליתי שכאשר אני מתמקדת בכאב שלי ומקבלת אותו ללא התנגדות, הוא לרוב עובר טרנספורמציה לכדי משהו שאינני יכולה לתאר אותו ככאב ואפילו לא כאי נוחות. במקום זאת, ונדל מסבירה, היא מוצאת דרך להירגע בתוך הכאב. אסטרטגיה אחרת שוונדל מתארת היא האסטרטגיה של מה שהיא מכנה ההתנתקות מן הגוף. לא במובן של הזנחה של הגוף או התעלמות מהצרכים שלו, אלא במובן הזה של היכולת להפוך מ-אני בגוף ראשון שכואב לו, לסוג של מתבונן מבחוץ על הגוף הכואב שלי. דבר שבעצם מקל לתפיסתה, לטענתה, על חוויית הכאב. ונדל מדגישה שהאסטרטגיות של התמודדות עם כאב הן צריכות להיות מובנות כנכס תרבותי, כידע, כמשהו שצריך ללמד ושצריך ללמוד. ידע מהסוג הזה שוונדל מדברת עליו, ידע של דרכי התמודדות עם מחלה, הוא בעצם דוגמה מאוד טובה למשהו שהנורמלי יכול ללמוד מהאבנורמלי. כלומר, ידע של מחלה זה לא רק ידע שחולה חדש יכול ללמוד מחולה ותיק, אלא בעצם גם אדם בריא יכול ללמוד אותו. אנחנו רואים בבתי ספר שיעורים בחינוך מיני ושיעורים בחינוך פיננסי וכן הלאה, ולמעשה על פניו עולה שאלה, למה אין שיעורים על התמודדות עם מחלה ונכות? כלומר, אלה בעצם כלים לא פחות חשובים בשביל התמודדות עם החיים, בשביל התמודדות עם החיים, כיוון שחולי הוא, אם אנחנו מוכנים להודות בזה כמובן, הוא חלק בלתי נפרד מהחיים. או כמו שאמר הפסיכיאטר, האנטי-פסיכיאטר, תומאס סאס, אנחנו כולנו במרחק של בסך הכל 2 או 3 מעלות צלזיוס מלהיות במצב של הזיה. כלומר, מספיק שקצת עולה לך החום, ואתה בעצם קצת מאבד את הבריאות הנפשית שלך. אז בעצם במחשבות האלה על לימוד הדדי ועל שיעורי חינוך בידע של מוגבלות וחולי כחלק ממערכת הלימוד, מערכת החינוך, אני רוצה לסיים, ואני רק רוצה להגיד עוד משפט אחד, שאני חושבת שאנחנו באמת מסתובבים בעולם, ובעצם אנחנו נמצאים במצב שבו אנחנו, אף אחד לא לימד אותנו איך מתמודדים עם החולי של עצמנו, ואיך מתמודדים עם החולי של אנשים אחרים, חולי ומוגבלות. זה האופן שבו אנחנו מסתובבים, אין לנו שום דרך, אנחנו לא קיבלנו שום ידע בעצם, לגבי אופן ההתמודדות, גם, כן, בין אם זה המחלה של עצמנו, בין אם זה מחלה של אחרים, האחרים הכי קרובים והכי אהובים אלינו. ואני חושבת שהגיע הזמן שזה משהו שילמד, שזה יהיה ידע, ידע שנלמד בצורה מסודרת, אם אפשר ללמד זה בצורה מסודרת. זהו, במילים האלה אני רוצה להעביר את הבמה לרוני, שתדבר על הנושא של נורמליות ואב נורמליות במערכת החינוך. בהצלחה רוני. תודה. תודה יפעת. שומעים אותי, נכון? כן. טוב, אז קודם כל אני אתחבר למצגת.
ומריאלה, אני אשמח אם תזכירי לי 5 דקות לפני הסוף. אל דאגה. אוקיי, רואים? כן. תודה. טוב, אז הדברים שאני הולכת לדבר בעצם על ההיררכיה של הנורמלי והאבנורמלי, בהקשר של החינוך, מתוך מחקר שאני בשלבים אחרונים של סיומו, שנקרא תפיסות הבאות לידי ביטוי ושיח של אנשי חינוך כלפי המושגים, מוגבלות ונורמליות וכלפי אנשים וילדים עם מוגבלות. חשוב לי להגיד שההיררכיה בין הנורמליות, אני מתייחסת להיררכיה בין הנורמליות לתת נורמליות, זאת אומרת למה שנמצא מתחת או בצד שמאל של העקומה, והיא מתבטאת בדברים שאני אציג באידיאל של מה שהחברה מגדירה של להיות אנושי, שזה אומר שהנורמליות זה מטרה שהיא עליונה ושזה אידיאל שהוא אולטימטיבי. התכנים שאני אציג בהרצאה הזאת יעסקו בשדה החינוך, וחשוב לי להגיד שזה לא דברים שלא ידענו או לא שמענו ביקורת עליהם, אבל במסגרת השאלות שלי המחקריות כגננת וכחוקרת, הרגשתי צורך לבדוק את הסדר יום חינוכי, סדר היום החינוכי בצורה יותר שיטתית, ומה שנעשה זה אני אציג בפניכם את תמונת המבט שהשתקפה. נקודת המוצא היא להרצאה, עוד נקודת מוצא, היא זה שאני טוענת ואציג את מערכת החינוך המיוחד והרגיל, פועלת לפי שיטה חינוכית אחת מרכזית, שאני קיניתי אותה החינוך המסורתי, שזה בעצם השיטה המרכזית שבה החינוך פועל, כשיכול להיות שבין החינוך המיוחד והחינוך הרגיל, הדרך, הפרקטיקות, תוכניות הלימודים או הכלים הם לעתים שונים, אבל המטרה זהה. המטרה היא חינוך לדמות האדם הנורמטיבי או העל נורמטיבי, היכול או העל יכול כאידיאל. את זה עשיתי במסגרת שיח, במסגרת ראיונות שבהם ראיינתי מורות, וחשוב לי להגיד שהתפיסות שאנחנו נראה והביטויים של השיח הם לא בהכרח רק ישקפו את תפיסותיהן של המחנכות עצמם, אלא הם ישקפו את הלך הרוח החברתי ואת הסדר החברתי. אז נתחיל. המימד הראשון שאני מציגה עכשיו זה את השיח המנרמל שמצאתי שיח מנרמל ומחריג, שהבסיס שלו הוא פרקטיקה של הסתכלות מידית אישית על המוגבלות של התלמיד. והדוגמה שאני אקח לזה זה מחנכת משלבת שמספרת בבית ספר יסודי, שמספרת שהתחלפו לילדה 3 פעמים סייעות, יותר מחצי שנה הילדה לא הייתה נוכחת, היא הייתה מנוזלת כל הזמן, גם לפני הקורונה, אנחנו מדברים על שנת קורונה, אנחנו מדברים על סיטואציה המשפחתית, שיש הורים שמאוד קשה להם לארח ילדים אחרים. היא מדברת על כל מיני קשיים בשילוב של הילדה בכיתה, אבל אז כשאני שואלת אותה, אז למה היא בכל זאת חושבת שאותה תלמידה מתאימה לכיתה קטנה? כי היא תיארה בעצם, היא תיארה קשיים שהם לא קשורים באופן ישיר לילדה, אז היא עונה לי כי סך המורכבויות שלה הוא מאוד מאוד גדול, והיא ממשיכה ואומרת שמבחינה פיזית, מצד אחד היא אסתטית, היא מתלבשת מאוד נקי ויפה, אבל הפה העניין האוראלי שהיא יורקת או מדברת עם רוק, זה מרתיע ילדים אחרים. אז שוב, זאת נקודה שהיא תלווה לאורך ההמשך. עוד מאפיין של השיח שמצאתי ברעיונות, זה שיח תדיר של מדידה וסיווג כלפי תלמידים. זה יכול לבוא בביטוי של התייחסות לתלמידים ופירוק האישיות שלהם לכל מיני גורמים, כמו מורה שאומרת, הגיע אליי תלמיד השנה שזה ילד מורכב התנהגותי ורגשי, זאת אומרת, אנחנו מתקשים למדוד את כולו, אז אנחנו מתייחסים לפרמטרים השונים שמרכיבים אותו ומודדים אותם. זה מתבטא בשימוש במושגים מדידים, כמו גבוה, נמוך, אתם יכולים להסתכל במצגת, ואני חושבת, הבאתי פה דוגמה
שמבהירה את עושר המילים, אני נזכרת בעוד ילד הזה, ואז היא אומרת קל, קלה, יותר חזקה, בינוני ומטה, יש פחות, סופר גבוה, סופר נמוך, היא לא אומרת סופר נמוך, היא אומרת סופר גבוה, אז באמת רפרטואר, הרפרטואר של אוצר המילים והשימוש בהם הוא רב ומרובה, והוא באמת מבטא את, את ההיררכיה הזאת שהנורמלי הוא האידיאל. בנוסף, ראיתי גם העדפה של הגדרות מסוימות שעדיפות על הגדרות אחרות בתוך המוגבלות. כמו למשל מחנכת שמספרת על זה שיש בית ספר נפשיים, בתי ספר נפשיים, שהרבה הורים לא רוצים לשלוח לבתי ספר נפשיים, כי עדיף שהילד יהיה התנהגותי. וכשאני שואלת אותה למה, אז היא מספרת שאפשר לשנות את זה. התנהגות זה משהו שאפשר לשנות, נפשי זה לא משהו שאפשר לשנות, אז יש העדפה פחותה להגדרה הזאת, כי היא, הסיכוי שלה להגיע ולהיות נורמטיבית היא פחותה. השיח מתבטא גם באוצר מילים ובשימוש ברובה ביחס לתלמידים, האם הם בעיסוק רב, האם הם מתאימים, לא מתאימים, מסוגלים, לא מסוגלים, יכולים, או לא יכולים, בעצם פרקטיקה בשיח שמודדת כל הזמן, כאילו האם הם קרובים או רחוקים מהנורמה. ויש פה גם, אני אקריא פה כמה משפטים, יש לנו כל השנה כאלה, גננות שאומרות, תזכרו, הילד הזה לא מתאים לכם, ובעצם מי שקורא תוך כדי את המשפטים יכול לראות שזה בא מכל מיני כיוונים. אני רוצה להתעכב על דוגמה, של מחנכת שמספרת שיש ילדים שהמערכת לא תתאים להם, כלומר היא מסתכלת בצורה, היא מסתכלת על המערכת, היא באה באופן ביקורתי למערכת, היא גם אומרת הכיתה של 30 תלמידים לא תיתן מענה לאותו תלמיד, אגב זה משהו שאני חושבת שהרבה תלמידים נתקלים בו בלי קשר למוגבלות או לא מוגבלות, אבל כשאני שואלת אותה אז כשהיא ממשיכה לספר מה קורה בכיתה שלה, אז היא מספרת שמתוך ארבעה תלמידים יש אחד שלא בטוח מתאים. וזה מראה לנו את הדומיננטיות של את הדומיננטיות של זה שבסופו של בשיח, שגם אם אני באה עם עמדה ביקורתית, השפה שלי בסופו של דבר תגיד שהתלמיד הוא זה שלא מתאים. עוד מאפיין של השיח המנרמל והמחריג, זה התייחסות לנורמה וצפונה כאידיאל, מחנכת שמספרת שההצלחה הכי גדולה זה שילד לא יגיע לבית ספר מיוחד, התייחסות ל... או מחנכת שהלכה לבקר בבית ספר רגיל שהם משתלבים בו, שמספרת שהתלמידים הרבה יותר חזקים ומפותחים משלה, או מחנכת שמספרת על הבית ספר שלהם שהוא בעיות התנהגות או קשי למידה, אז היא מספרת, אנחנו לא חינוך מיוחד, זה לא אוטיזם או פיגור. או סיטואציה של עוד מחנכת שמספרת על מורות מקצועיות שלא מוכנות לקבל את, זאת אומרת, מדברים על השילוב, שהשילוב הוא לא רק בלמידה, אבל, ואז כשמגיעים לשיעורי התעמלות, ומוזיקה שהם שיעורים פחות אקדמיים, אז גם אז המורות לא מוכנות לקבל את כולם, אלא רק ילדים שהם ממש ממש טובים. הביטוי של ההיררכיה, של הנחיתות של התת-נורמלי, מתבטאת גם בתפיסה שלילית של, של התת-נורמלי, של מחנכת בכיתה קטנה שמתייחסת לכיתה כאל חברה שהיא לא תקינה, או התייחסות טרגית שמחנכת שמספרת שהיא ראתה את הבית ספר הרגיל ומספרת שהיא ראתה בכי ברגע שהיא ראתה עד כמה שהם לא בגיל, או ילד ששנתיים, או מחנכת שמתייחסת לילד כמסכן כי הוא לא הצליח שנתיים ללמוד, וגם פרקטיקות של הסתרה כמו סייעת מוסתרת, שהילד לא יודע שהיא סייעת, אבל היא נמצאת בכיתה. או הסתייגות משימוש עם התלמידים במושג של צרכים מיוחדים, נכות או דברים כאלה, כי זה מבטא קושי. אני חייבת לציין שעוד ביטוי של התפיסה השלילית של האבנורמליות והמוגבלות, התבטאה גם ביחס, בשתיקה,
כלפי התיאור של חייהם של הילדים והתלמידים והמוגבלות שלהם כמשהו שאולי יכול להיות חיובי, שיש בו איזשהו טוב, שיש לו איכות חיים. זאת אומרת, תמיד ההתייחסות למוגבלות ולתלמיד עם המוגבלות הייתה שלילית. הבימד השני שבו השיח, שהשיח בא לידי ביטוי בו, זה בין דומיננטיות ושליטה של הלמידה המסורתית. חינוך, בעצם בחינוך המסורתי, אחד הכלים שאנחנו מכירים זה מבחנים. כולם, אני חושבת שיש איזשהו קונצנזוס על הביקורת על מבחן ככלי שהוא, שהוא יותר משמש לשינון ופחות ללימוד, אבל עם זאת, גם בכיתות הקטנות וגם בבית ספר מיוחד, המחנכות מספרות, אומרות, תראי, יש דרישה, אנחנו במערכת החינוך, דרישה לעמוד בחומר, אבל אז המחנכת אומרת במין גאווה כזו, דרך אגב, אני עשיתי מבחנים כמו של השכבה, או שמחנכת בבית ספר מיוחד, שיש להם אפשרות לוותר על מבחנים ולעשות למידה אחרת, אז היא מספרת, הלמידה היא בהתאם לתוכנית הלימודים, יש מבחנים. אז זה בעצם מתבטא בהיצמדות למה שמצופה מכולם, מהנורמטיבי, כי זה האידיאל. ביטוי נוסף זה שיח של צמצום הפער הלימודי. זה מרכיב מרכזי. ברגע, הפרקסיס של כל תלמיד במערכת החינוך בעצם, היא של תלמידים עם מוגבלויות, סליחה, היא לצמצם את הפער הלימודי כמה שיותר. ככה נראה סדר היום. אז מחנכת שמספרת, ברור שיש תלמידים שברבק אני נכנסת בהם בלימודים. כלומר, כשאני מזהה בכיתה א', ילדה שתוך חודשיים שלושה קוראת, וזה לא סתם קריאה טכנית, וזה קריאה שהיא מבינה, אז אני רצה איתה על חוברות במטרה למצות את הפוטנציאל. זאת אומרת, אנחנו נמצאים במרוץ. לצמצם את הפער לנורמה. הצמצום של הפער לנורמה יש לו משמעות לא רק כלפי היכולת להיות נורמלית, אלא הצמצום גם כלפי עצמו. זאת אומרת, למשל, מחנכת שמספרת על תלמידה שכל הזמן חווה חוויות כישלון, להגיע כל יום כל פעם עם ציון 60, זה תחושת כישלון. אבל אז היא אומרת, אם היית 30 ועלית ל-60, זו לגמרי הצלחה, וזה היה לה השנה. זאת אומרת, צמצום הפער כאידיאל. עכשיו אני רוצה להרער על איזושהי אולי מוסכמה או מחשבה כלפי החינוך המיוחד שיש לו את האפשרויות להשתמש בלמידה פרטנית. אז במחקר גיליתי שבעצם הלמידה הפרטנית היא משמשת ככלי לצמצום הפער הלימודי, לצמצום הפער לנורמה. אני פשוט אתן את הדוגמאות. התל"ה מורכבת ממטרות קריאה בחשבון, שכן אני יודעת מה המטרה לאורך השנה. אנחנו לומדים כל אחד בקצב שלו, הלמידה הפרטנית היא כאילו יותר טובה. עוד מחנכת שמספרת, בכיתה הקטנה אנחנו שמות המון דגש על למידה פרטנית, שזה בעצם מאוד מקדם את הילדים ונותן מענה מדויק. אז כן, יש לנו את הרצון למענה מדויק, אבל כשאנחנו שואלים מה זה לימודי ומה המטרה, זה להביא ילד למצב קריאה שוטפת או לדעת חומר מסוים במתמטיקה. או גם בכיתה רגילה. אני לא יודעת אם אמרתי את זה, אני התייחסתי במחקר שלי, ראיינתי מחנכות גם בבתי ספר מיוחדים, גם בכיתות קטנות, וגם מחנכות שמשלבות בכיתות רגילות, ובעצם הדוגמאות הן מכולן. עכשיו, חשוב לציין בהקשר של החינוך ומדיניות החינוך, שזה לא בהכרח, זאת אומרת, שיש פה מדיניות מאורגנת שהמטרה שלה היא, אני לא יודעת אם המטרה שלה, אבל התוצאה שלה זה החרגה של השונה. זה בא לידי ביטוי בכיתה של 12 ילד, שדורשים מהמחנכת ומהסטודנטית שלה בהכשרה להוראה, להתפצל לארבע רמות באותו השיעור, כי למידה יכולה לקרות רק לפי רמות, כדי שמישהו אחד לא יעכב מישהו אחר. או מחנכת שאומרת, אם הייתה לי את האפשרות, הייתי רוצה להעריך את הילדים האלה בצורה אחרת. שבית הספר יאפשר לי להעריך את הילדים האלה בצורה אחרת. אבל זה בית ספר שמאוד מכוון כל הזמן למצוינות וציונים, והם דבר מאוד חשוב. ואז היא גם מספרת שהיא מנסה
כמה פעמים, היא הרבה פעמים מנסה איפה שהיא יכולה להחריש כל מיני דברים. אז גם כשהמחנכות מביאות התנגדות, אז יש, יש רצון ל... המערכת היא, המערכת היא, זו מדיניות מאורגנת. עוד ביטוי... רוני, עוד 5 דקות. אחלה, מולה. אני כבר מסיימת. עוד ביטוי של המדיניות המאורגנת הזאת היא כשיש לך מחנכת שמספרת על כיתות בבית ספר רגיל, אם אתה מתייחס אליהם כמשהו נפרד, אז אין שילוב. וברגע שמנהלת עסוקה בהישגים של תלמידי בית הספר, כי היא צריכה לצאת מפקחת, למפקחת תוצאות של מיצב, אז ההמשך של זה, של אותה מחנכת שמספרת, זה שהשילוב בין התלמידים בין תלמידים עם מוגבלויות לתלמידים רגילים נפגע, כשסדר העדיפויות הוא הישגים. נושא נוסף שהוא מאוד מאוד חשוב, הוא שהמורות ציינו אותו, הוא ההקשר של להיות תלמיד, של מה זה תלמידאות. אז אני אקח מציטוט של, של המחנכת הראשונה שמשלבת, כשאני שואלת אותה מה המטרה הראשונית, מה המטרה שלך בחינוך, אז היא אומרת שאם היא מסתכלת על ילדים המשולבים, על ילדים עם המוגבלויות, אז המטרה הראשונה היא, היא קוראת לזה להיות תלמיד, זה לדעת מתי יוצאים להפסקות, להביא אותם, מתי מותר לאכול, מתי אפשר לצאת לשירותים. עוד מחנכת שמזהה מצוקה של תלמידה, ומספרת שהרגישה שהדבר הכי חשוב זה לתת לה חום ואהבה. כשאנחנו נכנסות למטרה, למטרה החינוכית שלשמה היא נתנה חום ואהבה, וכביכול העצימה את התלמידה ודאגה לרווחה שלה, אז היא מספרת, ואם תגידי לי אם הצלחתי, הצלחתי ביג טיים, ואם תשאלי אותי מה היא למדה, למדה שיש בית ספר ויש כיסא ויושבים על הכיסא ולא מתחת לשולחן, ושצריך לדבר בנימוס ושהפסקה זה הפסקה ושיעור זה שיעור, וכשמצלצלים היא לוחצת מיד, היא חוזרת מיד. אז בהקשר הזה אנחנו רואים איך הנורמלי והעל נורמלי הם בעצם מהווים אידיאל חינוכי ומטרה חינוכית. דבר אחרון, זה, יש הרבה שימוש בפרקטיקות של ניתוח התנהגות למי שמכיר, כדי לחזק ולעצב את הילדים לפי התנהגויות מקובלות או הרצויות. אז יש פה מחנכת שמספרת שהיא עובדת רק עם התנהגות חיובית, היא עובדת עם סמיילי, אבל בכל זאת לוחצים עליהם לעבוד עם ניתוח התנהגות כדי בעצם להביא למצב של, של ציות התלמיד לכללי בית הספר. ואני רוצה לסכם במשפט שאני חושבת שממחיש את הדבר הזה. משפט של אילן גור זאב, הוגה חינוכי, שאומר שהוא קרא לחינוך המסורתי שאנחנו מכירים, הוא כינה אותו החינוך המנרמל, והוא אומר, החינוך המנרמל אחראי על הבטחת הסדר הקיים כמרחב מובן מאליו. תכליתה של הקולוניזציה של החינוך המנרמל, לעקר, לחסל, להגלות, לבלוע, או להשכיח את החירותם של האחרים והאחרות. החינוך אינו יכול לממש את פוטנציאל האלימות שלו ולייצר נורמליות, ולא להצביע, לסמן ולחסל את הלא נורמלי האחר. ועם זה אני רוצה, אני מסיימת את, את הדברים שלי ואפשר לעבור הלאה. תודה רוני, תודה רבה. נעבור אז לדוברת השלישית והאחרונה שלנו, דנה דימנט, אומנית ואקטיביסטית. דנה, אני גם מודיעה לך כמה דקות לפני הסוף. אוקיי. שומעות אותי? כן. אוקיי. אלה היו החוקים. אלה היו החוקים. היה עלינו להפקיד את הילדים בידי אנשים אחרים, זרים גמורים. שם החזיקו בהם מחצית היום. אסרו עליהם לדבר שעות ארוכות, גם לצחוק. היה אסור עליהם. אלה היו החוקים.
כולם שלחו את הילדים, זה היה הדבר השפוי לעשות. איש לא רצה להיחשב מטורף. אין זו חוכמה לשפוט אותנו עכשיו ממרחק של זמן ומקום. אז לא ידענו את מה שאתם יודעים היום. מעט אלי אליהו. כשהבת שלי הייתה בת 4, מנתח ההתנהגות בגן שלה קרא לי לשיחה. דנה, תראי, אני חדש פה ואני רואה שלבת שלך מאוד קשה בגן. למעשה כל הצוות חושב שאם יש משהו אחד שצריך לפתור בגן הזה, זאת תמרה. ילדה מקסימה, אבל היא בוכה וצועקת הרבה, ואני רואה שמאוד קשה לה. עשיתי לא מעט תצפיות, ואני מודה שאני תקוע. אולי את יכולה לעזור לי. מיד התאפקתי לא לחבק אותו. אני לא יודעת מה המצב היום במה שמכונה גני תקשורת, אבל בשנת 2008 זה היה מאוד נדיר, בלשון המעטה, לפגוש איש מקצוע שמודה שאחת, הוא לא יודע מה לעשות עם הבת שלי, 2, מבקש ממני הנחיות, ו3, לא מציע לי בתוקף לתת לבת שלי תרופות פסיכיאטריות, או להתחיל בבית תוכנית התנהגותית מקפת. אני יכולה לעזור, אמרתי לו, אבל בשביל זה אני צריכה לראות את, איך שאתה עושה את התצפית. ואסף, מנתח ההתנהגות, בצעד לא אופייני לאותה תקופה לפחות, הכניס אותי לגן. הגעתי לגן בשעות הבוקר. היה בו בגן חדר מרכזי גדול ויפה, שבו היו הילדים במשך רוב היום, ועוד 2 חדרי טיפולים עם חלון חד צדדי, כזה שרק מי שבחדר הטיפולים יכול לראות בו את הגן, אבל לא להפך. ובאחד מחדרי הטיפולים האלה אנחנו ישבנו במשך חצי יום לימודים ותצפדנו ביחד. היה לי הרבה מה לומר. קודם כל אפשר היה לראות בקלות שהבת שלי, איך לומר, לא לקוחה מרוצה. היא בכתה הרבה וזה היה קורה לב. למה היא בוכה כל כך הרבה? נשאלתי. אני חושבת שהיא מוטרפת, עניתי. הילדים מסביב זזים ומרעישים, הגננות והסייעות צריכות לעצור בכל פעם את פעילות הבוקר כדי לכבות שריפות. היא מבולבלת ולא יודעת מה רוצים ממנה, עניתי. אחר כך הערתי שנראה שהילדים בגדול לא כל כך מרוצים. נראה שהם סובלים, לא כי התנהגו אליהם רע. בסך הכל, מדובר היה בילדים בני 4, שרו להם שירים וניסו ללמד אותם דברים שאמורים לעזור להם, אבל מהצד זה נראה כאילו הם חווים את רוב ההתנהגות בגן כמו הצקה והפרעה למה שהם רוצים לעשות באמת. הילדים האלה, שלמדתי להכיר במשך השנה היחידה של הבת שלי בגן תקשורת, היו בסך הכל ילדים נהדרים, מוקפים במבוגרות מלאות כוונות טובות, אבל נורא נורא בלט לעין שהם היו שמחים אם היו מניחים להם קצת יותר לנפשם. כשהניחו להם לנפשם, הם עשו דברים כמו להתנדנד, לנפנף בידיים, אחד מהם לא היה יכול לדבר, אבל לימד את עצמו לקרוא, והיה קורא ביקורות סרטים בעכבר העיר, והם גם אהבו לשחק ביחד, וקצת ללכת מכות ולשרות. הם אהבו לשיר לעצמם, רובם אהבו להתחפש בפורים, הם היו ילדים. ולפי מה שאני ראיתי, וזה גם מה שבסופו של דבר אמרתי למנתח ההתנהגות, במה שהפך לשמחתי לדיאלוג נדיר ופורה במשך השנה הארוכה היא, מה שחריג במצב שלהם הוא לא רק ההתפתחות הלא אופיינית שלהם לכאורה, אלא העובדה שהם חיים במין ניסוי מדעי מוזר, שבו מבוגרים מסתכלים עליהם כל הזמן, מתקנים אותם כל הזמן, ולא נותנים להם את החופש לגדול ולגלות ולנסות בעצמם. נכון, הם היו ילדים שצריכים עזרה כדי ללמוד ללכת לשירותים, לדבר באופן ורבלי, לשתות מכוס, אבל הם גם היו מבריקים ואמפתיים, מלאי תושייה ובדרכם מאוד משתפי פעולה. מנתח ההתנהגות באופן כללי חשב שאני מגזימה. הוא הסכים עם ביקורות נקודתיות שהיו לי, הוא הסכים עם ההערות שלי, אבל לא עם המסקנה. וכשאמרתי לו שגם המצב הזה שבו שנינו יושבים ובולשים אחרי ילדים כמו מרגלים, וחושבים שהם לא מרגישים את זה ושזה לא משפיע עליהם, הוא בעצם תלוש וחריג, הוא נתן בי את המבט הזה שלמדתי להתרגל אליו עם השנים, זה שמבין שגם האימא הזאת היא משהו. אתה לא חושב שזה משונה? שאלתי. ממש לא, הוא ענה לי, זאת העבודה שלי. והוא לא חשב שהעבודה שלו מוזרה. אסף מנתח ההתנהגות היה, ואני בטוחה שהוא עדיין, בחור נפלא ורגיש, שאהב את הילדים שלנו מאוד. אבל אסף, או אף אחד אחר מהתחום של ניתוח התנהגות, אף פעם לא למד נוירולוגיה, או איך בנוי העולם הנוירולוגי של אוטיסטים, ככה שבעצם הוא לא היה יכול לדעת מה הילדים שלנו חווים. את התגובות שלהם של אי-שביעות רצון, מצוקה או שמחה, במקומות שנחשבו ללא מתאימים, תיקו אז בתור משהו שהוא אינהרנטי לאוטיזם שלהם,
ולא בתוך דרך להבין איך עובדת צורת החשיבה שלהם, הנרטיב הפנימי שלהם. מאחר והצוות בגן בכל זאת ראה שאני מתקשרת עם הבת שלי מצוין, ומאחר, ובאמת היה אכפת להם, התפתחו בינינו דיאלוגים, והסברתי שאני פשוט מנסה להבין מה היא חובה. גם אז, ובעצם גם היום, אפילו אחרי שאני בעצמי יצאתי מהארון כאוטיסטית, אני מנסה להסביר שצורת החשיבה והחוויה של העולם אצלי היא אחרת, ושכדי להצליח לשרוד ואפילו לסגשג בעולם, אנשים כמוני פשוט זקוקות לחוויות חיים שמתאימות להם. ואז הביקורת המרכזית שאני מקבלת היא, אבל אז הילדים לא יהיו מוכנים לעולם האמיתי. והמשפט הזה הוא משהו שהרבה מאוד אנשים חווים דיסוננס מולו. יש את החוויות שלנו, ויש הזאת ישות מעניינת שמכונה הנורמה, העולם האמיתי, המציאות, ויש ביניהם איזשהו נתק בלתי תקין. וזה הקונספט הרווח, יש מציאות, והיא דבר קונקרטי וקשיח. במציאות יש משרדים ומגרשי חנייה, גני ילדים, צבא וקניונים, טופס 17 וניירות למלא למס הכנסה. במציאות הזו יש גני ילדים עם חדרי טיפולים שמותקנת בהם זכוכית חד צדדית. אבל אנחנו, החוויה שלנו את העולם, הפרשנות שלנו, הם כאילו לא קיימים, ואם אנחנו בכל זאת מתעקשים, אבל שהם כן קיימים, שהמציאות שאתם ארגנתם מזיקה לי, אנחנו בעצם נחשבים לבעלי קשיי הסתגלות. אנחנו לעתים קרובות הופכים לחריגים ומאבדים את הסוכנות שלנו בעולם. אנשים עם שונות משמעותית או מוגבלות, מולדת או מתפתחת, אנשות עניות, אנשים שסובלים מהדרה, או שפשוט מגיעים ממקום אחר ומאגרים, סובלים. והנרטיב של הנורמליות אומר לנו שהסבל הזה הוא אנומליה שאפשר היה לתקן אם היינו עוברים את המורפוזה, אם היינו הופכים למשהו אחר. כדי להפסיק לסבול, אנחנו צריכים לעבור את המטמורפוזה הזו. גם מי שלכאורה חושבים בצורה חיובית ומכילה, הרבה פעמים כלפי אנשים שונות משמעותית, חושבים שבשביל לסבול פחות, אנחנו צריכים לעשות כל מיני אקטים פרואקטיביים, כמו למשל להקים עמותות או לפתח לעצמנו מוצרים מציעים. אנחנו אמורים בעצמנו להכניס את עצמנו לחברה. כדי להיות בעצם חלק מאותו מבנה שגורם לנו סבל, שאני צריכה ללכת לטיפול בחדר טיפולים ולקחת תרופות. אבל ככה אנחנו בעצם לא רואים שהמבנה הזה הוא חלק מהבעיה. להיות בתוך תרבות בהווה, מלווה לעתים קרובות בחוויה שככה זה, ושאי אפשר אחרת, ושהמציאות היא דבר מונוליטי שאינו משתנה לעולם. אבל לעומת זאת על העבר, אנחנו כן מסוגלים להסתכל בתור סיפור, בתור אירועים חסרי פשר שאנחנו מנסים לחקור מדוע. יכול מאוד להיות שהדורות הבאים יראו את כולנו, אלה שנחשבים נורמליים או אב נורמליים, את כל המבנה שלנו, כמו שאנחנו רואים היום את המקדשים האצטקים, את הפירמידות, את המהפכה הצרפתית. יכול להיות שהם יסתכלו על ערימות ההשפעה שהשארנו, וינסו להבין מה הייתה המשמעה של הלוחית הקטנה הזאת עם המספרים עליה, מה היא אומרת ומה עשינו איתה, ולא ידעו שכל עולמנו היה בתוכה, שכך אני יכולה לדבר איתכם בעצם עכשיו. המבנה של הנורמליות מכחיש בעצם את הזמניות, הוא מבקש לחתור בעצם למוחלטות, להגיד שמה שעכשיו הוא המוחלט. אנחנו מסרבים לחנוך לנער על פי דרכו, אנחנו עוסקים כל הזמן בעיצוב ומבזבזים את עצמנו בצורה משמעותית. גם את החתירה הזאת לנורמליות, תראו הדורות הבאים כמו דת מוזרה. הם ישאלו את עצמנו, מי היו הכהנים שלה? מי היו הקורבנות שהקריבו? הם יראו את הכל בתור דבר אחד, הם לא יראו את המאבק. בעיני היפות של ביתי, יכולתי לראות חרדה תאומית כשהייתה בת 4. יכולתי לראות שלעיתים קרובה, היא חווה את האנשים מסביב, כאילו הם מתנהגים בצורה מטורפת. למרות שהייתה לי את היכולת, בעצם לזייף ולעבור כאדם נורמטיבי, בחרתי מתוך אהבה לוותר על הפריבילגיות, להתפשט מהן, בחרתי מתוך אהבה להצטרף אליה. בחרתי באיזשהו מקום בסבל, בחרתי להיות בצד של המודרים. אבל בעצם הסתכלות שלי ושל עוד הרבה אנשים על המבנים שלנו, כעל כלוב שכולנו חותרים להשתחרר ממנו,
אנחנו בעצם יכולים לייצר לעצמנו צורת חיים אוניברסלית שמתאימה לכולנו, מתוך הכרה שהאדם הוא החיה היחידה שמעצבת את הכלוב של עצמה. זהו. תודה, יפה, יש לנו לא מעט זמן לשאלות. אני אקח כמה מתוך הצ'אט ונראה כמה נספיק. אז אני, כן, קודם כל כפיים לכולם. אני אתחיל עם שאלה של תמיר גבאי ששאל, האם לדעתך רואה למי זה מופנה, אבל אני מפנה את זה לכל הדוברות, מי שתרצה שתענה, האם לדעתכן אנשי מקצועות הבריאות מנציחים את ההמשגה של הנורמליות? מי רוצה לענות? אני יכולה להתחיל לענות למי מי שמכיר. אני חושבת שקודם כל הבסיס, כשהם מסתכלים אנשי מקצועות הבריאות והטיפול, הם יוצאים מתוך, הם צמחו מתוך המודל הרפואי, אז בהקשר הזה התשובה היא שכן. אני יכולה להגיד ספציפית על המחקר שלי, שאני באמת ציפיתי למצוא שפה טיפולית, אלה היו הציפיות שלי, למצוא שפה טיפולית שמטרתה לנרמל ולתקן את התלמידים, אבל כנראה בגלל שאני עוסקת בחינוך, אז השפה הייתה יותר חינוכית במושגים אחרים, אבל אני מניחה שכמו שאנחנו מדברים על זה שהאידיאולוגיות הדומיננטיות בחברה הן נמצאות בכל המבנים של החברה, אז אני מניחה שכן, שכן, שמקצועות הטיפול, כן, הם מנציחים, כרגע השיח הדומיננטי, הוא מנציח את הנורמליות ואת העל-נורמליות, חשוב להגיד. אני יכולה לענות גם, להמשיך את רוני, ולהגיד שבעצם, באמת תפיסות, אגיד תפקודיות, הן מאוד מאוד רווחות אצל אנשי טיפול באופן כללי, ואני אומרת את זה גם כלקוחת שירותים, אבל אני חושבת שזה גם בגלל שהרבה פעמים המערכות האלה הן סוג של שמות על המוקד לכאורה לא רק את התלמידים או את הלקוחות או את החולים או את הפציינטים, אלא בעצם גם את נותני השירות. גם נותני השירות, מורים, מרצים באוניברסיטה, הם בעצם הכלים של המדידה שרוני תיארה, הם בעצם תקפים גם עליהם, גם הם עוברים סוג של מדידה, הם גם נמצאים תחת איזשהו לחץ להשיג הצלחה. אנשים שעובדים בשיקום מן הסתם מרגישים בלחץ מסוים מהמערכת, שהבן אדם שהתחיל מנקודה A יגיע לנקודה B, אחרת הם למעשה נכשלו בתפקידים שלהם. אני רוצה להגיד, יחד עם זה שאני כן רואה בשנים האחרונות, מגמה מאוד מאוד יפה של סולידריות בין מטפלים, מורות, גננות, ובין המטופלים או הלקוחות שלהם, כמו שהם נקראים כאן בגרמניה, לקוחות, וגם בחלק מהשירותים בארץ, כי יש סולידריות שבעצם מדברת על, אני לא רוצה שרק תהיי תפקודית, אלא אני גם רוצה שאיכות החיים שלך תהיה גבוהה, ויש מגמה הולכת וגוברת, פחות במערכת החינוך, אבל אולי יותר בשירותי הבריאות, של דיבור על איכות חיים, ופחות על מדידה. אבל זה באמת מגמה שרק התחילה, ומאוד צריך לעודד אותה. אוקיי, אני אשאל את השאלה של דורלי רוזנשטיין, שגם מופיעה בצ'אט, מתוך הדברים של דן עכשיו, אני מוצאת לנכון לחזור ולחשוב על הגדלת הנורמליות והאבנורמליות. האם לא יותר נכון להשתמש במושג ייחודיות? המושגים בהם אנו משתמשים הם תמיד יחסיים. בזמן על השימושים שאנו עושים במושגים, והאם אין צורך לדייק אותם, בעיקר אם שואפים לשנות. מישהו רוצה להתייחס? אני רוצה להגיד על זה משהו. ובאופן כללי, גם על, זאת שאלה לגבי האם שינוי של טרמינולוגיה הוא מוביל לשינוי במציאות. אני שברחתי משיעורי פילוסופיה של השפה, נראה לי שעמדתי ברורה. כלומר, אני לא בטוחה
כן, שכל אם אנחנו חושבים על הפוליטיקלי קורקט וכולי, כן, לא בטוחה שההחלפה של טרמינולוגיה זה מה שיעשה שינוי במציאות. אני מכבדת את כל מי שחושב וחושבת שכן, אני לא בטוחה בזה, אני לא השתכנעתי שזה ככה. אני חושבת שמה שיותר חשוב זה איך אנחנו חושבים על זה בתוך הראש שלנו, ואולי פחות, כלומר השפה אולי שבתוך הראש שלנו, ופחות השפה אולי שאנחנו משתמשים בה במרחב הציבורי, ואיזה הקפדה על מינוח כזה ולא על מינוח אחר. אבל זאת שאלה גדולה, שגדולים מאיתנו עוסקים בה, כן? האם שפה משנה משהו? האם שפה עושה דברים? אני רוצה להמשיך את יפעת, אם זה בסדר, כי זה נכון, בעיניי מאוד. אני חושבת שבשביל באמת, זאת אומרת, אני מרגישה שכן, יש איזשהו צורך להבין שאיך שדברים היו בנויים עד עכשיו, במסגרת של מה שנקרא נורמליות, שיצרו שוליים והשוליים האלה הם מודרים, זה באמת מבנה שכולנו פה, כי הוא חסר, הוא לא מבנה שמחזיק מים, הוא לא מייצר חברה טובה. אז לכאורה יש איזשהו צורך להרחיב ולהגיד, זאת המגמה אגב היום, בהרצאה המקורית שזרקתי לפח, סיפרתי על איך חברת הטובין הגדולה בעולם, חברת יוניליבר, הורידה את המילה נורמלי מ-200 מוצרים, פשוט מחקה, יותר לא יגידו שיער נורמלי או אור נורמלי, אלא יש שיער לאנשים, מה שנקרא שחורי אור כזה, ויש שיער כזה, זאת אומרת, זה יהיה באמת שפה שמדברת יותר על מגוון. השאלה, האם המחשבה הזאת של כולנו נורמלי, כולנו בסדר, היא גם בעצמה מחזיקה מים, אם אנחנו לא באמת משנים את החברה. אז השינוי של השפה יהיה טוב, כשהוא באמת יבטא שינוי חברתי. ברגע שתהיה לנו מערכת חינוך, למשל, דיברנו על חינוך, שהמטרה שלה היא ללמד תלמידים, לא למדוד אותם, אלא באמת ללמד אותם לקרוא, ושזה לא יהיה חשוב אם הילד יודע לקרוא או לכתוב בנקודה A, בנקודה B, אלא באמת לקרוא ולכתוב, לכתוב עבודות, לנהל דיון, לפתור תרגילים, או ברגע שאנחנו נגדיר דברים מחדש, מה מטרת החברה, מה מטרת בית הספר, אנחנו צריכים בעצם לעשות רוויזיה נורא גדולה, אז כמו שיפעת אומרת, שינוי קוסמטי לא יעזור, להפך, הוא אפילו יכול לחזק את התסכול, הוא יכול, אם אני אישה למשל, סליחה, שהשיער שלה הוא מה שנקרא בשפת הקוסמטיקה, שיער אתני, ואומרים לי שגם השיער שלי הוא טוב, אבל זה לא בא עם מוצר מתאים לשיער שלי, אז מה עשינו? נכון? אז החברה שלנו בעצם נמצאת באותו מקום, שהיא צריכה לעשות מערכות, צריכות עכשיו להחליט האם הן עושות רוויזיה, ועושות, לא, אני לא כל כך אוהבת לדבר בשפה של מהפכות, אלא בשפה של אבולוציה. האם אנחנו ממשיכים להתפתח למקום מיטיב, או שאנחנו בעצם נשאר בכלוב, אבל ננסה להרחיב את הסורגים. וזה באמת מהלך חברתי, ולא, ואולי התשובה היא שכן, צריך להרחיב את הנורמלי, או לייתר אותו, הייתי אומרת, במובן מסוים. אני יכולה להגיד משהו דווקא מנקודת, מהפוזיציה שלי כאשת חינוך, כגננת, שנמצאת בסביבה שמשוחחת, משתמשת הרבה בה, כמו שהראיתי, אגב זה היה כאילו המניע, אחד המניעים למחקר, בשימוש של קל, קשה, בינוני, גבוה, סופר יכול, בכל המושגים המדידים האלה, שאני מסכימה עם דנה שזה צריך לבוא עם שינוי, עם שינוי מהותי ועם שינוי עמוק וחשיבה, אבל לפעמים אני חושבת שגם אם נפסיק, לפחות בשדה שלי, בשדה החינוכי, נפסיק להשתמש באפיון הילדים, במושגים האלה, וכשנדבר עליהם ונחשוב עליהם, נחשוב על מי שהם ונשתמש בתארים אחרים או באפיונים אחרים, אז אני חושבת שכן אנחנו כבר נוכל לראות שימוש, כאילו אנחנו כבר נוכל לראות שינוי בהתייחסות המאוד שטחית על הילדים, כי הוא קל, הוא קשה, הוא בינוני, הוא ככה. זאת אומרת, אם נסגל לעצמנו, כן, אוצר מילים שהוא
שהוא אחר. וזהו. בואי ננסה שאלה אחרונה. דוד תלמוק שאל, כתב שמושג האבנורמליות יכול להתאפס כמושג ניטרלי, אבל איפה התייחסות לסטיגמה שמתלווה אליו? אם מישהו רוצה להתייחס? לא הבנתי את השאלה. איפה התייחסות לסטיגמה שמתלווה למשהו אבנורמלי? זה לא רק קטגוריה ניטרלית, אם אני מבינה נכון, אלא איפה הסטיגמה? ואם דוד פה והוא רוצה להסביר, אז... כן, דוד, אם אתה רוצה להרחיב. כן, פשוט לא שמעתי כאן על... אני חושב שאנחנו זקוקים אולי למושג הזה של אבנורמליות, ולא לבטל אותו בהשוואה לנורמליות, כדי שנוכל להעמיד מטרות לטיפול בתופעות, ולא חשוב באיזה תחום אנחנו מדברים על הנורמליות לעומת האבנורמליות. מה שכן... צריכים, וכאן שאלתי איפה התייחסות לצד, לקונוטציה השלילית שנובעת גם בעיני האחר כלפי אותו הלא נורמלי במרכאות, וגם לגבי תפיסת האדם את עצמו ככזה. אם הסברתי את עצמי או ש... נראה לי שאני פחות או יותר מבינה, גם מה שכתבתי לך בצ'אט זה שבעצם הנושא של סטיגמה על אבנורמליות, ובאמת אבנורמליות מכל סוג, כן, לאו דווקא בהקשר של מוגבלות, הוא נושא בפני עצמו, אפשר לעשות לא כנס אחד אלא המוני כנסים על זה, רק על זה, אבל זה באמת, זה באמת משהו, אני לא הצלחתי להכניס את זה פה אפילו, זה לא זה, אבל באמת אפשר למצוא כתיבה החל מארווין גופמן בסטיגמה ב-1963, ואני יותר כאילו מכירה נניח בהקשרים של בריאות נפש, כן, סטיגמה של, בהקשר של בריאות נפש, אבל זה באמת מרחב שלם של המון המון כתיבה שיש סביב זה. ובאמת, טוב, לא יודעת, כן, בעצם מה השאלה, מה האבנורמלי, איך האבנורמלי מוביל אלא מייצר את הסטיגמה? כן, השאלה אם אתם, כל אחת בתחום שלה, פועלת, או גם בהתייחסות למושג הזה של התפיסת האחר כסטיגמה. לגמרי, כן. כן, כולכן. כן, גם. אני גם רוצה, טוב, יפעת. לא, רק אמרתי כן, גם אני. מה שרציתי להגיד, שאני חושבת במובן של הסטיגמה, אני בדיוק כותבת עם זה קצת יותר ברחבה, דברים שלא יכולתי להביא היום, אבל אני חושבת שהסטיגמה היא משרתת איזשהו מנגנון שחרור לחץ מהחברה, מנגנון ויסות, שהחברה הנורמלית זקוקה לו, כי בעצם האנשים האבנורמליים או ההסתכלות עליהם, הסטיגמה, לאו דווקא הם ומה שהם חווים, או המחלות או הבעיות האמיתיות שלהם, הם בעצם גורמים לנו לשמש בתור ה-designated patients של החברה. כי אני אתן למשל דוגמה, אם בן אדם עבר מלחמה, ויש לו, הוא סובל מהלם קרב, הוא נחשב לנכה נפש, והוא באמת נכה נפש, או מה שנקרא שסובל מנכות סוציאלית פסיכיאטרית, אז האם באמת הבעיה היא שלו, או שיש איזו בעיה חברתית ששמנו אותו במלחמה, ובעצם מנגנון ההתמודדות שלו, ואני לא אומרת פה כלום חדש כמובן, ומנגנון ההתנהגות שלו הוא המנגנון שצריך להיות, ולמעשה אם כולם היו לא מסתגלים למלחמה, וחווים אותה כסבל בל יתואר, אולי גם לא היו מלחמות. האם השאלות שלי הן שמות את ההסתגלות של כולנו, אני חושבת הרבה פעמים, והרבה אנשים בשיח אנטי-פסיכיאטרי, אבל בהמון סוגי שיח, גם שיח פנימי בין אוטיסטים, מסתכלים הרבה פעמים על ההסתגלות בתור הפרעה. אתם מסתגלים למצב, ככה אנחנו אומרים, למצב בלתי נסבל, מה לא בסדר איתכם. אז אני חושבת שבמובן הזה הסטיגמה משמשת תפקיד בלתי נפרד, שאי אפשר יהיה להיפטר ממנו, כל עוד החברה הנורמלית לכאורה לא תסכים להיפטר מתחושת העליונות שלה בנושא ההסתגלות. וכל עוד היא לא תסתכל על החוויה של אנשים עם מוגבלות בתור, ועכשיו אני מדברת על סטיגמה, כי היא בהחלט נורא חזקה אצל אנשים עם מוגבלות שקופה לכאורה,
עם נפש ואוטיזם יותר או אחרת מאנשים עם מוגבלות פיזית, אבל בצורה שונה על כל פנים, אבל אני חושבת שזה שוב עניין של התפשטות מפריבילגיות, והבנה שיכול להיות שהאבנורמלי הוא מנגנון בעצם נורא הגיוני ונורא נורמלי למצב לא תקין. תודה דנה, אנחנו חייבים וחייבות לסיים את המושב המרתק הזה. אני מזכירה לכולם שממשיכים בשתיים ברבע, הבנתי ששמו לינקים בצ'אט לאן שצריך להגיע, ותמשיכו ליהנות בכנס, ותודה לכולם, לדוברים ולשואלים ולדוברות ושואלים. ותודה מריאלה. תודה למריאלה. תודה רבה.